לא, דבור חופשי, דבור רגע. תודה. נאו. הנה, אלף קאפ. כולם רואים. יש, יש. ברגל ימין, ברגל ימין. כי אתם יפים פה. עברים פה. שלום, ברגל ימין. איפה תקנו, איפה? איפה אתם רוצים? מי שאין לך פה, אתם יושבים פה, פה. יום היסטורי. רגע, פה, פה. אנחנו עושים היום היסטוריה קטנה. כן, שימון להתכנס. עושים לדרך עם פרויקט התחבורה הציבורית הימתה שלנו, שהאמנו בו מתחילת הדרך כולנו כאן בעיריית אשדוד. לפני כמעט 9 שנים, כשזכינו בקול קורא, התחלנו בתכנון, ורק אחרי 4 שנים, ב-2016, עשו לנו עבודות. בשלב מאוד מאוד מורכב ומקיף, שגרם לא מעט סבל, חייבים להודות לתושבי העיר, אבל התוצאה היום יוצאת לי הכלל, תשתיות נהדרות, מתקדמות ביותר מדינת ישראל. והיום אנחנו יוצאים לדרך עם הפרויקט עצמו, עם קווים חדשים, עם אוטובוסים חשמליים, זה אומר, תחבורה ציבורית. לא רק נגישה, זמינה ויעילה, אלא גם ירוקה. זה העתיד שלנו. והנה יש לנו את הנוסע הראשון עם הרב קו. בהצלחה. הרגע שלנו רוצה, ואני יודע שגם המדינה רוצה, ובטח העירייה פה שדוחפת, אז יש לך תודה ממני ממש מקרב לב, כבוד ראש העיר, נפגשנו כמה פעמים, היה לנו כמה בעיות בדרך לפתור, ובאמת נרתמתם איתנו כדי שזה יקרה, גם לכם ליועצת משרד התחבורה, ואנחנו יכולים להגיד רק תודה על זה בתור אלקטרה אפיקים, שזה רק יתקדם, ושהתושבים ייהנו מזה. אנחנו יודעים, ואני יודע, על הבעיות שקיימות בשבוע הראשון, שמעתי את השאלות, אנחנו מבטיחים שאנחנו נהיה קשובים לתושבים. אני כרגע הייתי היועצת, הגיעה תושבת וכעסה, ישבנו איתה ביחד, הסברנו לה את הקו. אני מבטיח לכם שאני אהיה הכי קשוב לזה השבוע, כדי שאנשים יבינו את הקווים. אנחנו עובדים פה עם הציבור הדתי, מספיק זמן כדי גם להגיע אליו. אנחנו נגיע לכל איש ואישה ולכל גיל, כדי שידעו את הקווים האלה. נעשתה פה תוכנית גדולה מאוד בכישורי קווים מאוד מאוד מיוחדים, כדי שהתושבים יזכו בזה. אז אנחנו רוצים לראות את האושר שלהם ובטח לא את הכעס. זה קורה, ואם מישהו חושב שהדבר הזה בא בקלות, אז הוא ממש ממש טועה. יש פה 1,001 גורמים שעבדו סביב העניין הזה. כמובן תודה גם למשרד התחבורה, שגם שילב איתנו ידיים, וראה ככה את העתיד של העיר הזאת, והשקיע הרבה כסף יחד עם העירייה פה, כדי שהדבר הזה יקרה. תודה לשרה שדחפה את זה, שהיינו בפגישה האחרונה גם. ואנחנו מקווים הפרויקט הזה יחד עם משרד התחבורה ויחד עם עיריית אשדוד ילך ויתפתח, וככל שהוא יתפתח אנחנו נהיה מאושרים, הן בשבילנו והן בשביל התושבים. באשדוד אנחנו חברה שמפעילה 5 אשכולות, אנחנו חברה שגדולה, ובאשדוד יש שטח. ולהגיד לך ששימון היה אמנם בפוזיציה בקדנציה הקודמת, ומטבע הדברים הפוזיציה נוטה להתנגד, אני לא חושב שהוא התנגד מאוד, הוא רק הציע שיפורים. בקדנציה הזאת הוא מוביל את הנושא, הוא מוביל אותו. אני יכול להגיד היום בשם תושבי העיר תודה לשימון, כי כל הפרויקט, כל החלק של האוטובוסים החשמליים היה עבודה יומיומית קשה שלו מול משרד התחבורה, מול חברת אפיקים, ואני בהזדמנות הזאת מודה לך. עוד ארוכה של הכנות, החל מהזכייה בקול קורא ב-2012 דרך התחלת העבודות ב-2016, עם סבל די ניכר לתושבים, לעבודות התשתיות, אבל התוצאה יוצאת מכאן. אני באופן אישי האמנתי בפרויקט הזה, יחד עם כל האנשים בעירייה, ואנחנו רואים את התוצאה, כבישים רחבים, יפים, עם תשתיות חדשות מתחתיהם, עם נת"צים לתחבורה ציבורית, עם תחנות חכמות, עם כל התנאים כדי לתת לתושבים תחבורה ציבורית זמינה, נגישה, יעילה ומעל הכל ירוקה. ואת הירוקה אנחנו חולכים עכשיו, ברגעים האלה, על האוטובוסים החשמליים שיוצאים לדרך. ואני מאחל לכולנו הצלחה בפרויקט הזה,
שהוא יגע לשמש כדוגמה לרשויות מקומיות אחרות במדינת ישראל. אנחנו החמישים במדינה ולהעניק לתושבים שלנו תחבורה ציבורית מקיפה מכל הבחינות, מהזמינות והנגישות וכמובן הצד הלא מזהם והירוק. תודה למשרד התחבורה, לשרת התחבורה, לשרי התחבורה הקודמים, וכמובן לכל השותפים בעירייה על המאמצים הגדולים להגיע ליום המיוחד הזה. לפחות שאת הימים הראשונים שלהם יוכלו לעבור בצורה קצת יותר חלקה. אתה מודע, אתה מודע לזה בעצם? אני מודע דווקא להפך, אני מודע לכך שנעשה פה מהלך הסברתי מקיף ועמוק. אם אתה שואל אותי באופן הכי אובייקטיבי, למרות שאולי אני לא אובייקטיבי, זה הקמפיין הכי יעיל והכי מקיף שעשינו בעשור האחרון. הובילה אותו גברת דינה באולפן. כל תושב אתמול קיבל אס-אמ-אס עם תוכנית הקווים לרובע שלו ותוכנית הקווים הכלל עירונית. אנחנו העלינו אין ספור פוסטים אצלי, בעדה של העירייה, הודעות. אני יודע שהסתברת ברחוב ושאלת אנשים שעדיין לא יודעים. אני רוצה לספר לך שווה קמפיינים הכי טובים בעולם, שלוקח זמן להטמיע אותם. הקמפיין נעשה באופן הכי רחב, הכי מקצועי, הכי רציני, אבל ייקח זמן. ייקח זמן עד שהתושבים כולם יחושו אותו, ירגישו אותו, יתרגלו אליו וילמדו אותו. זה לא שבוע ולא שבועיים, זה חודשים. אבל היציאה הייתה הכי מקצועית ברמה הגבוהה ביותר. אין תושב שלא קיבל מאיתנו את ה-SMS, גם אני קיבלתי, כולנו קיבלנו. צריך להיכנס פנימה, לא כולם דיגיטליים עדיין. גם חילקו ידנית באוטובוסים דיילים ודיילות בימים האחרונים. זה המודל האשדודי, רק שתראו לכם, זה חד משמעי. המקום הזה בעתיד. כל זה, אנחנו נעשה בזמן קצר, אנחנו הולכים על הפרויקט הפיילוט בחודש הבא עם ITC, ואנחנו הולכים עם אלקטריון, רק שהם יגידו שהאוטובוס שלהם יכול לקלוט את האנרגיה ולקבל את הטעינה מהכביש. ככה שיש לנו עוד הרבה מה לעשות, אנחנו בדוח הטכנולוגיות שאנחנו צריכים להביא לכאן. אני כבר לא מדבר על הדברים הפשוטים שאנחנו נלחמים. בעצם תוכנית התחבורה הציבורית החדשה שאנחנו מביאים לעיר, אחרי שסיימנו את שלב התשתיות, עכשיו צריך לדאוג לאוטובוסים שגם יהיו חשמליים, שגם יביאו אותנו לכל מקום שאנחנו רוצים, יהיו זמינים, נגישים, ביעילים ויגיעו בזמן. זאת התוכנית החדשה, זו פריסת קווים חדשה שמבוססת על עיקרון מאוד פשוט. לקחנו את הצירים הראשיים של בגין ושל הרצל והפכנו אותם לצירים מרכזיים שהם ציר האשדוד מטרובה, זה כמו במערכות מטרו ברחבי העולם, וינוע לציר הזה כל האוטובוסים החשמליים, הרבה אוטובוסים, מהם אפשר יהיה להגיע לקחת קווים לכל פינה בעיר. כדי לבנות את המערכת הזאת, שקדנו עליה בתקופה האחרונה, ובכלל פריסה כרגע של הערכתנו, כל תושב בכל רובע יש אפשרות להגיע לכל פינה בעיר במקסימום החלפה של קו אחד דרך הציר של בגין או של הרצל. יהיו כמובן גם קווים ישירים, שאדם יוכל להגיע מרובע מסוים לרובע אחר, אבל המטרה של הקווים המרכזיים האלה זה לאפשר החלפת אוטובוסים באופן שיכול להגיע לכל פינה במקום ובזמן. אנחנו עובדים כרגע גם על כרטיס מיוחד שנקרא רב-קו.